שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה רבה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, אתם יכולים להתרווח על הכורסה, להישען בספה, הכל בסדר, אנחנו איתכם, קצת שקט וקצת ביטחון שאנחנו ניתן לכם מול כל הבלגן שמסתובב בחוץ. רבותיי, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! ערב טוב, בהחלט. מה נשמע? אני קצת פגוע, כי אני היחיד פה שאין לו כוס חוץ ממך. באמת? זה יכול להיות איתי שותף, אני מחוסנת שתיים. בואי, את הדבר הכי פחות גרוע שאני חושש מהכוס הזאת כרגע זה קורונה. תתרחיק. אוי, אוי, אוי. אתה לא יודע שאני אצלו עובר בכוסות? סורי, אבל הייתי חייב, זה היה פאנץ' כאילו, זה דרש. אני באמת מתכוון לזה. החזרת יפה, זה אני מודה. מורי יעקב! ברוכה הבאה, מה נשמע? ברוך השם, מצוין. מה קורה באפרת? שמחה וססון לכל ילד. מחוסנים? כמה התחסנו באפרת? כל מי שיכול להתחסן. לא, זה כזה סוציו-אקונומי גבוה. כן, סוציו-אקונומיסטי גבוה. אשכנזים כאלה וכל זה. אמריקאים, כן. אמריקאים, כולם מחוסנים שלוש פעמים. נכון, אין, הרב אשרוב גר בצפון, אנחנו אפרת צפון, זה סיפור אחר לגמרי. אשרוב, איך הגעת לאשרוב? סתם, דוגמה לכאלה שלא מתחסנים. לא, הוא בכלל לא, לא באפרת צפון, צפון צפון כאילו. צפון אחר. כן, לא, הוא שם לא לגמרי. איבד את הצפון. אזור שונה. טוב, כן, אפשר לדבר עליו אחרי זה, בסדר. יקי אדמקר! מה קורה? מה זה, משקף חדש? לא, תקשיב טוב, תמיד כשאני מגיע לטלוויזיה, אני זוכר בבית להחליף את המסגרת, כי זה לא מצטלם טוב. לא, זה... סליחה מהצופים כאילו שאנחנו שומרים על דיסטנס היום, זה לא... יפה, יש סטייל שמלה, שמלה. מה נשמע? ברוך השם, סטנדרטי. כן? בטח שמעת בלגן בחוץ, זה נתניהו צועק על גנץ וכאלה, לא? וזה התכוונת. יש הרבה בעיות, יש הרבה בעיות, יש מגייפה, יש זה, יש לא נדע, כן. כתבים פוליטיים בתקופה הזו של הבחירות, זה רק בחירות, ואין שום זכות קיום לשום דבר אחר שקורה בעולם הזה, כן? טוב, ננסה להקל עליך קצת. ובפינת השמאלני המוקה והמוקה, חתיך השמאל האחד והיחיד, שיש שני לו ויש שלישי לו, אורי זקי. מה קורה? קודם כל, אני שמח לחזור לירושלים. בירתנו, עיר הקודש. כן, טוב להיות חזרה באולפן לירושלים. יפה, מה קורה בשמאל, מדחי אל דחי? ראיתי שמרץ לא עוברת אצל מומו פילברט את אחוז החסימה. ראיתי את זה, אני מקווה שזו טעות ושזה... אני מקווה שזה נכון. לא, באמת, אתה באמת היית מעדיף שכל ה... רק לא ביבי וכל זה מקום של מפלגה ערכית, אידיאולוגית. לא תאמין, אבל אני באמת אשמח אם לא תעברו את אחוז החסימה. כן, אשמח, כן. מפתיע משהו. לא תאמין, ממש מדהים, לא יאמן. כן, אני אשמח. אוקיי, אני, אתה יודע מה? אני חושב שזה מגיע לכם גם. אני לא אשמח אם לא יהיו מפלגות ימין אידיאולוגיות בכנסת. אני חושב שכנסת צריכה ללכת. הישראלים, זליחה. תנופה של אופר שלח. יש שם אלטרנטיבות. מפלגת שמאל אחת יש בכל הכנסת. אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי לנו, מפלגות האידיאולוגיות ייעלמו מהעולם. יש לכם מפלגות שמאל בגוש של גדעון סער, של ליברמן. מה אתה רוצה? הכל טוב. טוב, רבותיי, זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם. יאללה, בואו נתחיל. אני שמח על הדברים שנפתחו הבוקר, ואני חושב שצריך להמשיך לפתוח, אבל להמשיך לפתוח באחריות. ובעניין הזה אני חושב שאנחנו יכולים למצוא את השפה המשותפת הנדרשת בדגש לחינוך בגיל הרך שאפשר להתחיל להתקדם איתו ולהקל על המשפחות מבלי לקחת על עצמנו סיכונים מאוד גדולים ואני מקווה שהדברים יועלו בישיבה ברוח הדברים האלו. טוב, רבותיי, העסק לא הולך. אותי, לי מפריע שאומרים פה שני הצדדים עושים פוליטיקה וכל מיני כאלה. יש פה צד אחד של ראש הממשלה שניזהר ונעמד על הרגליים האחוריות עם כל הדרג המקצועי וכל משרד הבריאות כדי לעצור את השיטפון הזה שבני גנץ פותח עם כל מיני חבורת מומחים שהוא הביא מבחוץ והם כל הלהקה הזאת, בעל הרחמו, פותחים לנו את כל העסק והשם ישמור ויציל. בבקשה, פליישמן. לא, מה יש לומר? כאילו, האנשים האלה פשוט מספסרים בדם של אזרחים. אין דרך אחרת להגיד את זה. אוקיי, לכל בר דעת ברור שהסגר היה צריך להימשך פחות עוד כמה ימים. עוד כמה ימים, לא, הנה, אני אחזור על זה. לשבת בישיבת קבינט, בריאות, כשכל הרופאים, הרי אמרנו שאנחנו מקשיבים למדע כל הזמן, כל הרופאים אומרים משהו, רצו פרויקטור. כל המדענים אומרים משהו, כולנו רואים בעיניים בלי להיות רופאים ומדענים את המצב בחוץ, אומרים להם בוא נאריך בעוד כמה ימים. ולהתנגד לזה מטעמים פוליטיים, זה לספסר בדם של אזרחים, אין דרך אחרת לראות את זה. אני בהקשר הזה, הנה, אני עם ביבי, שיעשו עד יום ראשון, אבל בוא. אוקיי, תפסיק פה, תפסיק פה. הוויכוח היה בין שישי לראשון. חבר'ה, יש פה, באמת, נתניהו, כפרויקט, אם היום ממנים אותו לפרויקטור של החיסונים, כסיילסמן של החיסונים, וואלה, מעולה. אבל מי שמנהל פה את העסק, חבר'ה, תראו מה קורה. הכל מוחלט ברגע האחרון, הכל ברדק, הכל שכונה, לא יודעים מתי חוזרים בתי הספר, מה הבעיה לעשות מתווה שאתה יודע?
עוד חודש חוזרים בתי הספר. מה ברדק? יש סגר, מה ברדק? אבל עכשיו רוצים לצאת מהסגר, נכון? לא, לא רוצים לצאת מהסגר. נתניהו בעצמו מדבר על יציאה הדרגתית מהסגר, זה הוא אומר. אבל מה שקורה, אני שומע את חיים ביבס בטלוויזיה אומר, לא אמרו לנו מה לעשות, לא... מנחיתים עלינו, ברדק. הבעיה שלי, קודם כל ברדק זאת מילה ששייכת למפלגת תקווה חדשה, הם רשמו עליה פטנט, חבל שאתם עושים להם פרסומת. אגב, לדעתי זה במקור בטורקית, והפירוש שלה זה בית עונות, אם אני לא טועה. אוקיי, אבל יחד עם הפירוש זה שייך למפלגה אחרת. העניין הוא שכמו שהם התנהלו בחוסר שכל כל הקדנציה, הם מתנהלים גם עכשיו, במקום להגיד, תפסיקו את הסגר, שיגידו, תנו הטבות למתחסנים, תעמדו בהבטחה שלכם לדרכון ירוק. זאת הדרך הנכונה. והאלגנטית לעשות את זה, הרי הבטיחו לכל מי שמתחסן פעם שנייה שיוכל לצאת החוצה. תגידו שהתל אביבים, שהבועות הירוקות יכולות לצאת החוצה, שאלה שצריכים להישאר אדומים, זה האזורים הדיפרנציאליים, זה האזורים המוקים. תכף נדבר על החיסונים. לא, אבל אפשר עכשיו לבוא ושעה לצעוק מי צודק, נתניהו או גנץ, בסוף המספרים הם אלה שמדברים. וכל המומחים, אני לא מומחה, אבל אני שומע את כל המומחים מדברים על זה, שברגע שמקדם ההדבקה יגיע ל-1.2, בתוך שבועיים אתה נמצא בהכפלה של הנתונים בכל שבועיים מחדש. עכשיו מדינת ישראל נמצאת ב-1.05 במגזר הכללי במקדם ההדבקה. זה אומר שכל פתיחה של המשק בצורה כזו או אחרת מביאה לעלייה במקדם ההדבקה. אגב, זה בדיוק רק עכשיו, כן? זה הלוויה של הרב שנפטר. כן, בסדר, וזה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין, אבל... יחסית זה מעט אנשים. איך? יחסית, אני רואה פה ממש מעט אנשים. זה סולם לפני חצי שעה 40 דקות דרך. זה יהיה הרבה יותר מלא, וזה יהיה הרבה... לא, זה שידור חי לדעת. אבל זה לא האישו, שנייה. מספסרים. אתה יודע מה עשית עכשיו? עשית עכשיו את מה שערוץ 12 ו-13 וכולם עושים, בזה שמשדרים תמונות של חרדים, ועל זה מפילים את כל הסיפור. לא, אני רק ראיתי לך מה קורה עכשיו, זה הכל. מותר לה... כשמרכזי החנויות של ביג הולכים ופותחים בניגוד להנחיות, אוקיי? אז מלטפים אותם. אבל זה באזורים ירוקים. אבל למה אתה מתנצל? באזורים ירוקים, זה לא אזורים אדומים. אני פשוט אומר שבסוף, כשאתה הולך... כשאתה הולך לפתיחה הדרגתית, כשמקדם ההדבקה הוא 1.05, אני לא חוקר אפידמיולוג כל כך גדול, אבל בסוף אתה תגיע למספרים גבוהים חזרה. ואז מה? סגר רביעי. בסדר, כולנו מסכימים שזה שערורייה. זה הכל, זה נורא פשוט. יש פה התאמה מסוימת, בכל זאת. אז מדברים על סגר רביעי. יכול להיות שהם רוצים שזה יהיה פה מצב קטסטרופלי לקראת הבחירות, ושנתניהו לא ירוויח איזשהו דיווידנדי מזה שהמצב משתפר? אבל אינון, יכול להיות כזה דבר? בוא, זה לא שנתניהו אומר, בוא נסגור את הכל עוד חודש, וגנץ אומר משהו אחר. הלוואי זה היה ככה, זה לא המצב. מבצע החיסונים של מדינת ישראל בעיצומו. עד כה יותר מ3 מיליון קיבלו את מנת החיסון הראשונה. ו1,800,000 מתוכם כבר התחסנו במנה השנייה. אך נראה שגם בנושא הזה הפערים בין המגזרים הולכים וגדלים. בעוד ששיעור המחוסנים בתוך האוכלוסייה בסיכון במגזר הכללי כבר מתקרב ל-90%, במגזר החרדי עומדים על 63% בלבד. המגזר הערבי נמצא הרחק מאחור עם 53% מתחסנים בלבד, בקרב בני 60 ומעלה. טוב, הכל טוב ויפה. קודם כל, את הערבים, לא יודע, יש קטע, מאמינים בכל מיני קונספירציות, שהיהודים מזריקים להם כל מיני דברים, או אני לא יודע מה, לא מתחסנים. אבל תסביר לי, למה החרדים לא מתחסנים פה אחרי החילונים? מה הקטע? מה הקטע? לא יודע, אני חייב לומר לך שכשאני שומע בכלל את ההנהגה החרדית... החרדי, הרבנים אומרים להתחסן. אומרים להתחסן, לא יודע. לא יודע מה הפער של האחוזים האלו. אולי משרד הבריאות, אני לא מבין את הפער העצום הזה בנתונים. אבל זה כולל מי שהחלים? מה זה, עזוב, לא משנה, אז עזוב, זה האחוזים נשארים אותם אחוזים. האחוזים בסוף בפערים בין הציבור הכללי לחרדי ואחרי זה לערבי, נשארים אותו דבר. רגע, נגיד, מי שהיה מאובחן קורונה, הרי אסור לו להתחסן. באמת אני שואל, כל זה כולל המחוסנים, כן, זה כולל המחוסנים. זה נתונים של משרד הבריאות, זה כנראה... אבל זה לא העניין, עכשיו, אתם יודעים מה, מילא זה, העניין הוא שהנגיף הזה עובד על כולנו, עכשיו הוא התחיל בגלל כל המוטציות האלה, לפעול על כאלה שהם בני פחות מ-50, עבד על כולנו. ינון, מה שאמרתי קודם, צריך להתחיל, ומה שמוריה התחילה להגיד, צריך להתחיל לתת הטבות למי שהתחסן, ולעצר מאוד את החיים של מי שלא מתחסן. מה זה הטבות? תתחיל לך לכסף לאנשים? לא, אתה לא יכול להיכנס לקניון אם אין לך דרכון ירוק. אתה לא נכנס לטיסה אם אין לך דרכון ירוק. אתה לא הולך לצימר אם אין לך דרכון ירוק. לעשות כל הדברים האלה, מי שרוצה, או שיש לך בדיקה של 24 שעות, כל הזמן. אני לא חושב שזה חוקי, מה? למה שאני אסכן את האנשים? אתה לא תסכן את האנשים, אבל זה לא חוקי במדינה דמוקרטית לכפות על אדם חיסון, שזה קשור לגופו האישי, זה הכל. אז שיביא בדיקה של 24 שעות. עם כל הצער והכאב שבדבר, אז שיביא בדיקה.
אז תעשה את הקנה לשעת חירום. לא התחסנת, אתה תעשה קניות אונליין, ואני אלך לרמי לוי, כמו בן אדם נורמלי, ואני אעשה קניות בלי תגידו, אנחנו נמצאים במדינה שמחר בבוקר רוצים להעביר פה חקיקה שתחייב אנשים לעבור טיפולים רפואיים וחיסונים. לא לחייב. ממתי? לא הבנתי. מי שלא שיביא בדיקה, בדיקה בתוקף של 24 שעות. רגע, אתה יודע כמה אנשים יש במדינת ישראל שלא מחסנים את הילדים שלהם, והם חושבים שזה הדרך הכי טובה והכי נכונה לחיות? ולכן בגנים, אז בוא נחייב אותם, נכניס אותם לכלא, נכניס להם. תודה, שנייה. איתמר פליישמן. לא, אני לא חושב שזה יפתור את זה. מישהו מספיק דביל ואידיוט וגבדן. מסכים. ומספסר בדם. זבי, ומיוחד אנשים דתיים. או פוקס. אני מדבר גם על אנשים דתיים מוסלמים. בואו, עוד כמה תארים. כן, כמה אתה רוצה. יש לי בוק, יש לי פוט, יש לי מה שתרצה. ואני מתחיל להידרדר פה למקומות שלא כדאי. בואו נעצור כמה שנקרא. מי שכל זה. מי שכל זה, זה לא יעזור כל ההטבות האלה וכל המניות האלה, יעזור אולי בעוד 10%. אוקיי, אבל אגב, אתה יודע מה מטריף אותי בדתיים, וגם אני מכיר כמה דתיים שלא מתחסנים. איזה חוצפה כלפי השמיים, כאילו. זה ממש מתנה שהקדוש ברוך הוא דרך המדענים, הוריד לאנושות, והם עשו את זה במהירות מטורף, ואתה בא לקדוש ברוך הוא ויורק לו בפנים ואומר לו, לא, אני יודע יותר טוב מכולם, ואני לא מתחסן. צאו מהבית, לכו להתחסן, שנוכל לצאת כבר מהדבר ה... אבל הם לא יעשו את זה. אגב, בהקשר הזה, שימו לב שאפשר לבוא באלף טענות כלפי החרדים. אבל אני לא ראיתי שום רב מהציונות הדתית שיוצא בקריאה לכל תלמידיו לצאת ולהתחסן. אבל אחוז החיסונים מאוד גבוה בציונות הדתית. אתה יודע מה? אני שמעתי את הבנים שלי שחוזרים הביתה ומספרים על חברים שלהם מישיבות הסדר וישיבות גבוהות, שהחליטו שהם לא מתחסנים. טוב, בפינת הקוריוז יש לנו את אורנה בנאי. אתם רוצים לראות את אורנה בנאי? כן. מורידה מסכות אורנה בנאי בראיון בלי חשבון, אני חושבת שהקורונה זו שפעת וזה. טוב, נו, האמת. אגב, באותה... זה לא בסדר מה שהיא עושה, כי אנשים מקשיבים לה, אבל זה לא לעניין, מה? אבל רגע חזרה לעניין של החיסונים. אלרועי פרייס אמרה היום בכנסת, בוועדת חוקה, שמדינת ישראל, גם אם כל מי שאמור להתחסן, יתחסן, לא נגיע לחסינות עדר. מסיבה מאוד פשוטה, יש פה 2.5 מיליון ילדים, ויש עוד 5% שהחיסון לא עובד עליהם. אז בסדר, אז אנחנו יכולים... אנחנו יכולים לשאוף... בית החולים קשים, העומס על בתי החולים לא יהיה... זה נכון, אנחנו יכולים לשאוף לטופ, אבל אף פעם לא נגיע... וגם את הילדים יחסנו בסוף. גם את הילדים יחסנו בסוף וגם את המחלימים. אוקיי, יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה, כן? זה אומר שיהיו עוד, אבל זאת הראשונה, ואחר כך אנחנו חוזרים, אפשר לאכול משהו בינתיים, כן? דברים קצרים, לא יותר מזה. תחזרו אלינו, אוהבים, דקל. טוב, שערה בטוויטר, שערה בטוויטר. דוקטור אבישי בן חיים מצייץ, אני לא כותב את זה בביקורת חלילה, אלא כהצבעה על התפתחות סוציו-פוליטית מרתקת, נקודותיים, לשני מספרי אחד במפלגות ישראל הראשונה הוותיקות, בסוגריים העבודה ומרץ, אין ילדים. וואו, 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 כמה זה, כמה פה, כמה שם, טירוף, יש לו כן, איזה 800 תגובות. 120 ציטוטי זה... אני יודע, אתה עכשיו מתפעס שלא אתה תתעדיע. או, אתה רואה? ידעתי מה שאתה הולך להגיד. א', יש לו חוצפה. כי הבוס הקודם שלו, אריה דרעי, שהוא היה הדובר שלו בשנות ה-90. לדעורי יש איזה 8 ילדים. ברוך השם, הכל בסדר גמור. הוא זה שמונע מהומואים, ניצן הורוביץ הוא הומו, מונע ממנו פונדקאות בישראל. שטויות. זה שטויות. אתה צריך לקחת משכנתה בשביל לעשות ילדים אם אתה הומו בישראל. נו באמת, זה דבר ראשון. כן. אתה צריך לקחת משכנתה בשביל לעשות ילדים גם אם אתה לא הומו בישראל. דבר שהוא גם יכול לעשות עם אישה. אבל הוא הומו, מה? יש לו בן זוג שהוא חי איתו כל חייו, אז הוא צריך לעשות עם אישה, מה זאת אומרת? הוא יכול לעשות... זה בדיוק הבעיה, זאת בדיוק הבעיה. הבנתי מה אתה מציע. לא הבנתי איך זה קשור למשכנתא. אני מציע שתהיה פונדקאות בישראל. למה? להומואים. למה להומואים? מה איתי? מה איתי? אני גם רוצה... די, אבל אל תיקח את זה עכשיו לדיון על פונדקאות. אבל זה בדיוק זה! לא, ומרב מיכאלי... רגע, ומרב מיכאלי... היא בחרה שלא לעשות ילדים, אגב. הרסת לי, אבל הרוס לו. גם מרקל... רגע, אורי, אני גם רוצה ילד בפונדקאות. גם מרקל... גם מרקל... אז תשאין פונדקאות. אני חשבתי להיות פונדקאית, וזה לא משתלם כלכלי. אין להם ילדים. תראה איך הציביליזציות האלה נראות. אין שם ילדים. אבישי בן חיים... אין שם ילדים, זה הכל עובדים זרים. קודמתו של ניצן הורוביץ בתפקיד, עשתה איתי ילדה לפני כמעט שנה בדיוק. הכל בסדר, לזהבה גלאון יש שני ילדים, לאמיר פרץ ברוך השם שווה ילדים. ולדרעי 8, ולליצמן 7, ולגפני 10, ומה לעשות? ברוך השם, רוצה להגיד משהו? ולאיימן עודה גם יש לו מעט. אני רציתי לומר דבר ראשון, שכל אחד צריך לקחת משכנתה כדי להביא ילדים לעולם. לא נראה לי שניתן הורוביץ מרב מיכאלי, זה הדוגמאות לקשיים של אלה שצריכים לקחת משכנתה כדי להביא ילדים. לא, לא משכנתה על בית.
משכנתה על פונדקאות בחול היום. הבנתי. אנשים מוצאים מאות אלפי דולרים בשביל להביא ילדים. למה שזה יהיה? איציק שמולי עשה את זה. לקנות ילדים. איציק שמולי עשה את זה. לא נראה לי שזאת בדיוק הנקודה. יש איזה כמה זה עלה לו? כמה זה מונע ממנו לקנות דירה עכשיו? אורי, יש איזה טרנד שעכשיו מאשימים את הגברים שהם לא היו בבית וגידלו את הילדים, הם היו בצבא, היה להם קריירה, הם לא הוציאו את הילדים מהגן וכל מיני כאלה. מי שאין לו ילדים, הוא שלם כמנהיג, הוא שלם כאחת המנהיגות הכי גדולות שיש כרגע בעולם, אולי הגדולה שבהן, ואין לה ילדים, מה קרה? ומי שהתחתן שלוש פעמים, הוא שלם כמנהיג. אני חוששת שלבדוק איך החיים האישיים של בן אדם, כדי לבדוק אם הוא כשיר להיות מנהיג, זה לא פרמטר שכדאי לימין לבדוק אותו. אבל ברמת קמפיין, אני לא חושב שזה משנה, זה משנה מי הבן אדם ומה היכולות שלו וכו'. אבל ברמת קמפיין וברמת איך שהציבור מסתכל עליך, יש לדבר הזה השפעה עמוקה מאוד, גם בן אדם שהוא לא נשוי, וגם בן אדם שאין לו משפחה. יכול להיות שזה טוב. והגיע הזמן לדבר על היחסים עם ביתו הבכורה. אולי, מותר לי אמר, מה? לדבר על היחסים של ביבי עם ביתו הבכורה? די, נו, יאללה, נתקדם. אני יודע שאתם מתכננים להגיע מחר לבית המשפט. אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי מול התיקים התפורים והשקריים נגדי. אבל אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. חוץ מזה, כולם כבר רואים שמסע הצייד נגדי מתפורר. כולם מבינים שזהו ניסיון שקוף להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, ובכך להמליך ממשלת שמאל בראשות לפיד. בגלל הרדיפה של הימין, אנחנו ננצח עוד יותר בגדול. טוב, מחר מ-8 בבוקר ערוץ 20 ישדר פה בחי את האירוע המתגלגל הזה. בועז גולן יהיה כאן ב-8 בבוקר. ראש הממשלה קרא לאנשים לא להגיע, אל תגיעו, יש קורונה. נפתח המשפט, אוקיי, מה קורה? היום בסקר של מומו פילבר, 61 מנדטים לגוש של ביבי. אני אגיד לך משהו. עם בנט, אז אם הוא ייכנס לכלא זה 70 מנדטים, ואם הוא יהיה בצינוק 80 מנדטים. קודם כל, המשפט הזה לא נגמר מחר בבוקר, והוא גם לא נגמר בבחירות האלה, או בבחירות החמישיות שיבואו עלינו הבא, מי יודע מתי. הסיפור של נתניהו, שהוא מבקש מתומכיו לא להגיע למשפט, זה ברור, כי הרי הקמפיין עכשיו של הליכוד, באותה מידה שמחביאים את אוסנת מרק ואת מיקי זוהר ונותנים להם להתראיין בחוץ, זה בגלל הרצון של נתניהו להביא עוד 3-4 מנדטים שחונים אצל בנט או אצל שר, שאיכשהו נחשבים מצביעי מרכז שמאל. וזו הסיבה שנתניהו לא רוצה את התמונות מחר מחוץ למשפט, כי זה יותר קמפיין שהוא פונה לבייס הליכודי. אני לא מסכים איתך. אני לא חושבת ככה. ממש לא מסכים איתך. אתה לא מסכים איתך. בסדר, זאת דעתי. זכותך לא להסכים איתי. אתה צריך לראות שוב ולהקשיב לסין כזה של נתניהו. קוראים לזה הזמנה פולנית. סבבה? כשנתניהו אומר, אל תבואו מחר, אני לא צריך את זה, הוא אומר, חבר'ה, בואו קצת תתלבשו יפה, מילה טובה, שלט קטן, השתיקה להרינג בחוץ, לא יזיק לכם, אני לא אפגע. אני לוקח את שלך ומוסיף על זה, זה ווין ווין. כי אם יבואו, אז באמת כזה, הנה, אמרתי לכם לא לבוא. אם לא יבוא, כי אמרתי לכם לא לבוא. איזה חמודים אתם, איזה נאמנים. בדיוק, הקשבתם לי. זה הזמנה פולנית. אני חושב שנתניהו רוצה שיבואו אנשים, זה הפוזיציה של הרודפים אחריי, והנה, יש לי בייס ענק שתומך בי. ולכן הוא קורא באמת בגלל הקורונה, כי הוא נותן פה דוגמה. אבל בואי, ינון, ראית את המספרים של אנשים שהגיעו להפגנות התמיכה בנתניהו? בסופו של דבר, לנתניהו... למה פעם קודמת שהיה במשפט הגיעו מאות ואלפים? לנתניהו יש המון... אני הייתי שם. רגע, לנתניהו יש המון תמיכה... לנתניהו יש המון תמיכה בקלפי, ברמות שהן לאף מנהיג פה בישראל, או מי שמתיימר להיות מנהיג פוליטי בישראל. אבל כשזה בא להפגנות של הימין, לא יוצאים מהבית, לא עוזבים את המקלדת. כן, לא, בחירות לא מנצחים בהפגנות, בחירות מנצחים בקלפי, ואין תמונות יותר טובות לראש הממשלה מאשר התמונות האלה בבית משפט, עם אנשים שבאים ותומכים בו, בלי אנשים שבאים ותומכים בו, וגם יש לו רווח כפול, כי תמיד הפרשנים, או התמונות האלה, ראש הממשלה בבית משפט, וגם אני, ואני בטוח שהמון ימנים כמוני, שהם רואים את התמונות שלו בבית משפט, גם אם אני לא רוצה להצביע לו, כאילו, רק בגלל האבל והגול, בא לי לצאת לקלפי ולשים רק ביבי. אבל גם ככה בא לי. בנימין ובראשות, הליכוד בראשות בנימין ושרה נתניהו. זה מה שאני רוצה לשים. מעניין אם יש חבר'ה שהכינו מסכות אחידות כדי לעמוד מאחור במקרה. יש מסכות של רק ביבי. נו, בבקשה. סדר לך. עזוב, נו, זה כבר כאילו, כולם כל כך התרגלו, הפרומו היה כל כך ארוך. רש רקע כזה. כן, זה היה סבבה שהתרגלו לזה, שראש ממשלה עומד למשפט, זה הכל מצוין, אין עם זה שום בעיה, הכל בסדר.
ישיבת הממשלה שהתקיימה ביום חמישי בלילה הייתה סוערת במיוחד. צעקות, האשמות וחילופי דברים קשים בין נתניהו לגנץ, שבסופם התקבלה החלטה, אך נפסלה על ידי היועמ"ש. אלא שכמה ימים קודם לכן, כבר הוכנה הקרקע לאותה פסילה. מנדלבליט העביר חוות דעת בנושא למזכיר הממשלה. ומתוכן שיחה שפורסמה אתמול בחדשות 12 ניתן להבין, כי מנדלבליט נעל את ראש הממשלה. טוב, פרשת נעולים בושה, שמנדלבליט, גנץ אומר לו, אתה פתוח, אחרי שהוא אומר, אני נועל אותו שם, הוא נעול בעניין הזה, הוא לא יוכל להעביר את ההחלטה. מי רוצה לפצוח? אני לא הבנתי מה הבעיה, באמת. יש חוק ממשלת החליפים, חוק בזוי, שלא היה צריך לבוא עולם, חוק יסוד אגב, שהוא קובע פריטטיות בממשלה. תיקון. זה מה שנשאר, נכון, זה מה שנשאר. אבל הוא היה צריך להעביר את זה לממשלה, לברוורמן, והוא לא עשה את זה. זה לא נשען על הדנים מבוצסים. זה לא, מה לעשות? היום הוא שלח את זה לברוורמן, היום הוא שלח את זה לברוורמן. יש פריטטיות בממשלה הזאת, ולכן היא צריכה לקבל את ה... הוא תקוע עם גנץ? עד שנגמרת הממשלה הזאת. סליחה, עם כל הכבוד. אתם תקעתם אותנו עם גנץ. הפריטטיות לא רלוונטית, אבל הפריטטיות לא רלוונטית. בדיוק, הייתה פריטטיות, נגמרה. כחול לבן התרוקנה, אין אף אחד כבר. זה לא משנה, זה בדיוק הרעיון של הממשלה הבאמת הגרועה הזאת. יש מהות, יש מהות. יש פריטטיות, אפילו יהיה רק הוא עם כל התיקים, עדיין פריטטיות. אני לא מצליח להבין באיזו טענה ובאיזו חוצפה, כן, סליחה על הביטוי, כחול לבן בא ודורשת את הפריטטיות הזו. אבי ניסן קורן בחוץ, יזהר שי בחוץ, ועוד הרשימה ארוכה של הרבה מאוד אנשים שקיבלו את המנדט מהציבור, לא נמצאים כרגע, לא בממשלה ולא בכנסת. אבל זה גם לא הפריע לך כשהוקמה בממשלה. רק 19 היו שם. אורי, סליחה, אורי, הם היו שם. עכשיו הם לא שם, ולכן הפריטטיות הזו שגנץ בא ומדבר בשמה לא רלוונטית. יחוק. תקום הממשלה הזו ותצביע על ההחלטות שלה ברוב קולות, בדיוק כמו שנתניהו רצה לעשות. אבל זה החוק. מה זה החוק? זה החוק האזור שעל בסיסו נתניהו היום ראש ממשלה. רק בזכות החוק הגרוע והנורא הזה, שיש בו בגידת אמון בוחרים, יש את החוק הזה. זקי, מעבר לעניין הזה, יבוא גנץ ויודה בזה, נכשלתי. נכשלתי, רוב האנשים שהבאתי איתי לממשלה ולכנסת, הלכו הביתה, ולכן אני לא פריטטי בממשלה יותר. מה לעשות? מה קשה? קשה. זה כאילו אני באה לארוחה, ויש חוץ ממני עוד 15 איש, ואני אוכלת חצי מה שיש בשולחן, ויגידו לי, מותק, את פה לבד, ואני אגיד, לא, אבל הזמנתם את כל המשפחה, אני אוכלת בשביל 20 עכשיו. אבל זה לא לגיטימי. הוא נכנס מלכתחילה, כביכול, עם רק חצי מכחול לבן, וזה לא הפריע לאף אחד. תודה, פליישמן. למרות זאת הוא קיבל, פליישמן, בבקשה. 58 חברי כנסת. איתמר פליישמן. מה השאלה הזאת? א', אני מסכים, החוק הזה לא היה צריך לבוא לעולם, אני חושב שבג"ץ היה צריך לפסול את החוק הזה, למרות שהוא בחוק יסוד. לא משנים שיטת... אבל לבג"ץ היה מניע פוליטי, אז הוא לא עשה את זה. לא משנים שיטת משטר כי בא לכם ולא הסתדרתם. זה דבר אחד. דבר השני הוא, מה זה רלוונטי בכלל כל הדבר הזה של גנץ? הדבר היחידי שרלוונטי זה מה נכון לעשות ומה רוב חברי הממשלה חושבים שנכון לעשות בסיטואציה. ומנדלבליט התעלם מכל זה, בדיוק כמו שגנץ מתעלם מכל זה, כי הוא איש קטנוני, נקמן, אובססיבי, שגם הוא כמו גנץ, מספסר בדם של אזרחים כדי שיהיה לו איזושהי תועלת פוליטית. אני מריחה מוטיב חוזר. וואו. זה מה שקרה שם. הוא כולו רק האזרחי, באכיפה, בהכל. בממשלה בראשות תקווה חדשה, תיק החינוך יישאר בידינו. ואנחנו נעמוד על כך. ומי שתהיה שרת החינוך מטעמנו היא דוקטור יפעת שאשא ביטון. אני רוצה לענות בהצבעה, כי מדובר בתיק החינוך. יש לנו כרגע ככה, אלי אבידר השר לביטחון הפנים. אוקיי. שרן השכל שרת הביטחון. ליאוניד אידלמן. ליאוניד אידלמן שאמר שהקורונה זה מניפולציה פוליטית של נתניהו, הוא שר הבריאות. אלי אבידר. אלי אבידר אמר שר לביטחון הפנים. ליברמן שר האוצר, ברוטציה עם זליכה. והיא ביאסבק, שרת רווחה. את זליכה הכנסת? זליכה, כן, הוא קבל שזה, חצי מנדט לקבל. אבל זליכה הוא בהסכם עודפים עם בני גנץ, אז אולי כדאי גם כאן, בכל זאת, איזושהי רוטציה לכבד את השלום הזה. אני מדבר על ממשלה בראשותי. כן, רבותיי. יש שני כללים בדרך כלל למי שמחלק תפקידים לפני שהגיעו הבחירות, או לפני שהוא נבחר להרכיב את הממשלה. מי שחלק את הכסף לפני המדרגות. זה או שהתפקיד, או שהמינויים האלה לא יוצאים לפועל, ראה ערך מה שקרה עם ניר ברקת לתפקיד שר האוצר, או שבסוף הוא לא מרכיב את הממשלה. כנראה שמה שיקרה לגדעון סער. זה שניהם כנראה יקרה לגדעון סער. אבל יש משהו. אני שואל את עצמי רק שאלה אחת.
שגדעון סער בא ועשה את המסיבת עיתונאים הזאת, כמה אנשים לדעתך הוא חשב שישבו ויגידו, זה משנה את התמונה, זה משנה את התמונה, אני עכשיו קם ומצביע תקווה חדשה. אני חושב שגדעון סער קצת הופך, עושה איזה תהליך של גנציזציה, זאת אומרת, הוא קצת נכנס לוורטיגו, הוא קצת מבין שהתוכניות השתבשו לו, והוא קצת מנסה לראות לכל הכיוונים, בואו נראה אולי משהו יתפוס. הוא לא יורה לכל הכיוונים, הוא יורה לכיוון אחד, והכיוון הזה קצת תלוש מהמציאות, אם שמתם לב. הוא עסוק עדיין בלפסול אנשים, אתמול בערב הוא שבר סיים והוא פסל את בן גביר, הוא אמר, לא, זה בלוק טכני, אני שם את בן גביר... שבר סי, בואי. לא, כי לפני שנה וחצי... סי מתמטי, הוא שבר סי מתמטי, כשהוא אמר, הרי כל הזמן הוא עסוק בלהגיד, אני לא יושב עם זה ולא עם זה ולא עם זה, הוא כבר הבדידים, הבדידים כבר לא מספיקים לו לקואליציה, ואתמול הוא בודד גם את, את סמוטריץ' מבן גביר, ואמר, זה כן וזה לא. לשבת בקואליציה שבו אתה אומר, אגב, בבחירות הקודמות, הורוביץ הכריז על עצמו שהוא יהיה שר חינוך. ניצן מיודענו היקר מהאייטם הקודם. צריך לעשות אייטם כל ההבטחות של השרים. אני יכול להיות כל כך נחמד. אני יכול להיות איזה רעיון מקורי. לכי על זה. לכי על זה. טוב, זמנך תם, תודה. אני לא יודע מי יהיה שר החינוך הבא, אני מאוד מאוד מקווה שזה לא יהיה יואב גלנט. אני חושב שהוא שר חינוך נורא והיום, חושב שזה איזה אוגדה צבאית, לא מבין שום דבר בחינוך, ולא יודע מי יהיה, לא גלנט. יאללה, סגרנו שזה לא יהיה גלנט, אבל יש משהו נורא חמוד, שהוא עושה ג'סטה לשאשא ביטון, והוא אומר לה, בואי, את רוצה להיות שרת חינוך, את הרי רצית את זה מזמן, אני מכנס לך מסיבת עיתונאים, את הדבר האמיתי את לא תקבלי. תמיד רציתי שיעשו לי מסיבת עיתונאים. רגע, איך שכחתם שהיא גם ממלאת מקום ראש הממשלה הבא? זה נכון, זה כפל תפקידים, זה מבצע של חצי חינם. בואו נראה מי צייץ. חצי חינם. זה מי היה בהתקפת ציוצים, יאיר לפיד היום, עם העיגול הכתום, שהוא מאוד מאוד דרמטי, ושינה פה את מערכת הבחירות. מפלגת ברוך גולדשטיין שהקים נתניהו, בן גביר וסמוטריץ' קוראת לעצמה הציונות הדתית, הציונות הדתית טובה מזה בהרבה. שתיים, מפלגת ברוך גולדשטיין של בן גביר וסמוטריץ' היא מפלגת לוויין שהקים נתניהו, מאז הוא ירד למחתרת כדי שנשכח, לא נשכח. שלוש, הניסיון של סמוטריץ' לטעון שבן גביר זה בלוק טכני ובדיחה גרועה, אתה רץ לכנסת במפלגה אחת עם תומך טרור, אתה מפלגת ברוך גולדשטיין. ויש גם ארבע ואולי גם חמש וכל מיני רגע. אני עכשיו, אני לא הבנתי, אני אמרתי כאילו, שנייה, יאיר, אתה לפני רגע אמרת שאתה עושה ממשלה בתמיכה של בלד, של תומכי, אנשים שנותנים אותו תוקרה למחבלים, עושים תקסים של אותו תוקרה למחבלים, אתה בא ונותן זה, ואז הבנתי, הכל היוצאים שלו אמרו לו, בגלל שיגידו לך שאתה נשען על תומכי טרור, תגיד שבן גביר הוא תומך טרור, פשוט, פשוט, אתה כן. אתה שוכח שזה לא הוא אמר, אתה שוכח שהשופט ברק, היועצים שלו אמרתי, לא הוא. השופט ברק אמר, שחנין זועבי בסדר, ושעזמי בשארה הוא בסדר, ושכך ובן גביר הם לא בסדר. עכשיו הוא מנסה להוציא את בן גביר תומך טרור. במה בן גביר תומך טרור? מה הוא תומך פעם טרור? הם נותנים אותו תוקף. מה? לא המחבל המתאבד הראשון? הוא הוריד את התמונה מהסלון. הוא הוריד את התמונה מהסלון, באמת. נכון? וואו. זה הרבה יותר. הוא היה חבר שלו. ברוך גולדשטיין ובן גביר היו חבר שלו. אני שם את התמונה שלו בגלל שהוא החבר שלו. אני מסכים עם אורי שלא צריך להיות, ואני אמרתי את זה גם בשידור, ואני אגיד את זה עוד פעם, התמונה של גולדשטיין הזה, זה היה... ולא חסר יהודים לתלות על הקיר שלך, אבל שנייה נשים בצד. יהודים לתלות. האם אתה מוכן להסכים איתי שאדם כמו אילן גילון, שיש לו תמונה ענקית של רוצח המונים בלשכה שלו, הוא תומך טרור, של צ'ה גווארה? ברור שלא, מה קשור? מה ההבדל בין רוצח המונים? רוצח הומואים, אדם שהקים החוות ריקוד. אני לא עושה תמונה של צ'ה גווארה אצלי. אז אסור לאילן גילון להיות חבר כנסת? מותר לאילן גילון להיות חבר כנסת? רגע, אל תתחמק. אילן גילון יכול להיות? אבל זה לא בקונטקסט, מה זה קשור? מה ההבדל? יכול להיות זה יפגע בקהילה של הקובנים בפלורידה, אולי זה יפגע בהם. מה זה קשור? זה תמונה של רוצח במדע שלך. המחבל המתאבד הראשון. המחבל המתאבד הראשון. הוא לא התאבד. הוא ידע בדיוק מה הוא הולך לעשות. הוא ידע בדיוק מה הוא הולך לעשות. ומאז התחילו כל כולה התאבדות. יש רוצה שמותר ורוצה שמותר. מה הקשר? רגע, רגע, תן לי. בן גביר הוא החבר שלו. הוא החבר שלו. אבל תן לי שנייה. הוא החבר רוצה להוקיע את המעשה שלו ולא לקנות את התשונה שלו. שנייה. במקום קדוש ליהדות ולאסלאם. אורי, אתה לא צועק ואתה לא עונה לשאלה. זה לא רק זה. אתה צועק ולא עונה לשאלה. למה רוצח אחד כן ורוצח אחד לא? לא שווה לענות, צ'ה גווארה, נו באמת. מה באמת? הוא רצח אנשים! רצח הומואים! בסדר, אני רוצה את צ'ה גווארה. כל העולם עולה תמונות של צ'ה גווארה, נו באמת. ואתה אומר, ואם כולם... אז מהללים רוצח. אז מהללים רוצח. 100%, אבל לא רוצח שלנו, אוקיי? מה זה קשור אלינו? לא רוצח שלנו. מה הקשר? היו גם יהודים שהוא רצח. רגע, זה משהו חשוב. רבותיי, סליחה על הצעקות. אתה מכפת חתם. אתה לא רואה את מוסוליני. מה זה קשור? מה זה קשור?
באמת. לא, באמת תודה שחזרתם. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. הגעתי לכאן ליישוב נעלה כדי להתייחד עם זכרה של דיאנה, זיכרונה לברכה, ולהדליק נר לכבודה, ולבקש ממנה סליחה. סליחה שלא הצלחנו לעצור את הרצח המתועב הזה, ולשאת תפילה שהיא האחרונה. אמן. חבר הכנסת משה ארבל משס הגיע לנעלה היום. טוב, חזק וברור. איך אומרים? האירועים ממשיכים. אני חושב שרק יד קשה של אנישה ואכיפה יכולה לעצור את הדבר הזה. לא אם המגישים בקשת יגיעו בשחור, כן? זו דעתי. קודם כל זה גם טוב שיגיעו בשחור, אולי גם ראוי שגם בערוץ 20 יגיעו בשחור, זה דבר ראשון, זה טוב להעלות את המודעות לנושא הזה. בית, יש עוד הרבה דברים אחרים. קודם כל, ריבוי כלי הנשק, גם דבר שמסוכן מאוד, מסוכן גם להתאבדויות וגם לפגיעה שריב יכול להגיע גם כן לרצח. הוא שוטר, מה אתה עושה עם ריבוי כלי? ובית, גם כן שירותים חברתיים וטיפול, לא רק אחרי, לא רק באנישה, אלא גם לפני, זאת בעיה לאומית שצריך לקחת אותה ככזאת. אני חושבת שמי שרצח את אשתו, ניסה לרצוח את אשתו, הוכח שהוא היה איש אלים, צריכות להישלל ממנו זכויותיו הכלכליות. הוכח כבר שגברים אלימים מאוד, לא אכפת להם לא מנשותיהם, לא מילדיהם, לא מההורים שלהם, אולי מהכיס שלהם. אבל מה, הם יושבים בכלא, איזה זכויות כלכליות? הם משתחררים יום אחד. אז זאת הבעיה. אז זאת הבעיה. אין בעיה, כשהם משתחררים, שיחיו מקצבת זקנה. שהירושות שלהם, מההורים שלהם, יעברו ישר לילדים שלהם. לא, אבל מי שמורשע ברצח לא יורש. שהרכוש שלהם יעבור ישר. הרשעה ברצח מבטלת את כל הירושה שלך. רק אם אתה מורשע בהריגה אתה יכול להרשע. אתה יודע מה קורה, למשל, בגירושין? אתה יודע מה יהיה עכשיו עם שיר? קצה לי, כן. מעולה, התכוונתי... זה הפינה של הגרושים, של פינת הגרושים גרושות. תודה. חורה פגומה, מה שנקרא. מדוע אין לנו פה שלט חינני? ביקשנו, דובר על זה בעבר. נכון, אבל נגיד שירה איסקוב, זה לא באופן אוטומטי עובר אליה, יהיה פה עוד עניינים של ממון, יהיו פה הרבה דברים, הוא יוכל אגב לסחוט אותה כדי לתת לגט וכן הלאה. אוקיי, אני רוצה להראות לכם ציוץ מעניין. אני רוצה להראות לכם ציוץ מעניין של איימן עודה שאומר היום שהכיבוש מביא אלימות בתוך החברה הישראלית, הכיבוש מחזק את מעמד הגבר כי הגבר הוא לוחם, כל הדברים קשורים אחד בשני, צריך להביא שלום. אני חושב שזו בושה וחרפה של תגובה, כי יש רגעים... שלא לדבר שרוב הרציחות או חלק גדול מהם זה במגזר הערבי. בסדר, ואני לא נכנס לזה בכוונה, אבל יש רגעים שגם כמנהיג פוליטי, גם אם אתה מנהיג של הרשימה המשותפת, צריך לדעת לשתוק, בסדר? להתייחד עם הרגע, עם הסיטואציה, ולא לנסות לעשות עליה הון פוליטי. בוא נגיד שאיימן עודה לא חי בחברה בדיוק מטריארכלית, כן? החברה הערבית לא מאופיינת בנשים חזקות, שנמצאות בקדמת הבמיים, כי גם שם כמובן יש כאלה. ואני הייתי מציע לחבר הכנסת איימן עודה להפנות מבט פנימה לתוך החברה שלו, שמהווה אחוז פי כמה וכמה מהאוכלוסייה, מהאחוז שלהם באוכלוסייה של רצח נשים, פשוט מבזה באמת הזכר של כל אישה שנרצחה לדעת. שבית הדין הבינלאומי בהאג חוקר את ישראל על פשעי מלחמה שקריים לגמרי. זאת אנטישמיות מזוקקת. בית הדין הזה הוקם כדי למנוע זוועות, כמו השואה הנאצית נגד העם היהודי. כעת הוא תוקף את המדינה היחידה של העם היהודי. טוב, נו, ממשיכים לרדוף אחרינו. אז עכשיו טראמפ הלך, אז הם מרגישים אבו עלי, עושים עלינו הוואנטות, ובאים עכשיו לעשות לנו כאילו אנחנו עושים פה פשעי מלחמה. השם ישמור ויציל. מה שמפריע לי זה שיש פה איזו קבוצה שכשבית הדין מחליט החלטה כזאת היא צועלת, וכשיש 5,000 מתים מהקורונה היא חוגגת, וכשמה עוד קורה, אני לא יודע, פה כל מיני אסונות שקורים לנו היא שמחה, וחבל, לאן שהגענו. ביקורת הנתניהו זה שמחה? אני ממש לא חושב שאף אחד צוהל, חס וחלילה, לא על 5,000 ומעלה נפטרי קורונה, אלא זועקים את הזעקה שלהם. וגם בנושא הזה, אף אחד לא צוהל על ההחלטה הזו, החלטה מסוכנת, שאגב, הרבה מאוד אנשים מהשמאל יכולים גם כן להיות כפופים לה, זה לא קשור. ההחלטה הזאת, אבל היא כן, היא חלק היא תוצאה של המדיניות הבאמת, המטורפת. הייתה היום כותרת בארץ חג שמח. נו, באמת. חג שמח. זה היה כותרת של, בוא, אני אביא לך כותרות בארץ, אגב, של גדי טאו. נו, באמת, בסדר, כל אחד כותב מה שהוא כותב. הם רצו להראות שם שנים. אני אומר לך שההחלטה הזאת, נתניהו פה, הוא מגלגל עיניים, אנטישמיות וכל זה, זה נובע מהיעדר המדיניות שלו, מהעובדה
שהוא לא עשה כלום. לא, לא, זה לא מהארגונים שלכם שמשתנקרים לבית הדין בהאג. אף אחד לא ציטט את בצלם שם. שהולכים ומוצאים את דיבת הארץ רעה כל היום וכל הלילה. כמה רע פה. אתם, כשביידן לא מתקשר, אתם חוגגים. ציטטו את העובדה שהוא מדבר על סיפוח. את זה ציטטו שם. רגע, אבל אף אחד לא ציטט את בצלם. ולא את שוברים שתיקה, את נתניהו ציטטו שם. תקשיב, אני אחרי השידור הזה תובע את ערוץ 20. תשמע, יצאתי עם מנגינות בגלל שישבתי ליד זקי היום. אבל אני אומר לך, יש לך ספק בזה שאנחנו גידלנו את הפיל בתוך חנות חרזינה הזו? שנייה, אני מדבר על העובדה הזו שרק לפני מספר חודשים השר ישראל כץ בא ואמר שאנחנו לא מפנים את חאן אל-אחמר כי אנחנו לא רוצים לעצבן את בית הדין הבינלאומי בהאג. רגע, ומה עכשיו? ומה עכשיו? אז הנה, לא הצבנו אותם. והם הצבנו אותנו חזרה. נו, מה? אני לא מבין, כאילו. אתה באמת חושב שהבית דין הזה הוא משהו שקרוב למשהו אמיתי וצדק? לא קשור לצדק. אז מה? לא קשור לצדק. הם מעמידים אותנו. איתמר, בלי שאלות. הם חוקרים אותנו. אם אתה שואל שאלות, הוא עונה. תדבר. הם לא חוקרים אותנו בגלל שאנחנו בשטחים, בגלל שאנחנו במדינות של הממשלה, וזה הם חוקרים אותנו כי אנחנו יהודים. איזה כיף להגיד את זה לעצמך. תודה. אני לא צריך להגיד את זה לעצמי. אני אומר את זה למיליון מוסלמים אויגורים בסין שנמצאים במחנות. תגיד את זה לאנשים שיובאו את זה חקירות. לא, ולא יוכלו להצליח לבדוק אותם. והבנצודה הזאת, אולי הייתי ממליץ לבדוק בגמביה מה מצב זכויות האדם לפני שהיא באה. הם שונאים אותנו, ואם הם באמת רוצים לראות משהו על זכויות אדם, שיבואו ויראו איך באמת מתנהלים החיים בשטחים. חבל שהם רחוקים. למה את אומרת שטחים? יכול להיות. ביהודה ושומרון. תודה, ובנימין גם, תודה. ובנימין. פרסומות. איוש, תודה שתזרתם, אנחנו... כן, לא לקטוע אותי באמצע הדברים, חבל. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. מצייץ. ביידן, ערוץ 20 צייץ, ביידן, הסרת העיצומים על איראן מותנית בהפסקת העשרת האורניום. יפה, יפה. אורי, אתם אמרתם, לא, זה פה שם. הנה, בבקשה, אתה רואה? יצא גבר איתנו, לא נותן להם ישר את כל הדבר הזה. מה עם התפילות להצלחתו של טראמפ? התפללת לקדוש ברוך הוא של טראמפ. ואנחנו מתפללים. אבל הוא לא כזה גרוע, ראית? הכל בסדר. גרוע, בוא, בוא נראה, גרוע, בוא נראה. עזב ש... אותו, כל הממשל הזה, זה יהודים שעושים בר מצווה לכלב. כמה זה 13 שנים של כלב? לא, יש פה איזה... מה? אתה מחכה כאילו שנגיד משהו? כן, שמישהו יגיד משהו. שנשיר שיר לכלב שיש לו בר מצווה. אני מרוצה מהממשל הזה, סופר. ברור שתהיה מרוצה. כל מה שראה לישראל, אתם מרוצים. אגב, אני לא זוכר... ישראל וליהודי ארצות הברית. אגב, אני לא זוכר איפה קראתי את זה, אבל לביידן יש משפחה הרבה יותר יהודית מאשר לטראמפ. כן, אבל זה יהודי רפורמי. אגב, לגבי מה שאורי אמר, עכשיו אנחנו כל הזמן מתעסקים להם בארבע שנים הקרובות. למה, מה? למה, כי יש שם במפלגה הדמוקרטית וחלק מהאנשים שהוא הכניס, לא בדיוק חובבי יהודים גדולים, ולא בדיוק, אנחנו רואים עלייה חדה מאוד באנטישמיות, ואחרי שאנחנו נצא עם החיסונים ראשונים מהקורונה, בוא נגיד שזה לא יוסיף לאנטישמיות בעולם. בסדר, טוב, יאללה, בואו נתקדם. להכריז על זה מלחמה ולפרק את זה. כי גם האדם החרדי ברחוב, הוא לא יודע בכלל שהוא חי באופן... או שהוא סובל והוא לא יכול להילחם. כן, הוא לא יודע בכלל. הוא חי בלי אינפורמציה, אין לו אינטרנט, אין לו גוגל, אין לו זה, אין לו זה. ולכן בסוף אנחנו חייבים, כדי לפרק את זה, צריך שם מלחמה. צריך לעשות נגדם מלחמה. לא ממש מלחמה. לא, לא, מלחמה אזרחית, מלחמה. כדי שהם יבינו, כדי שהם יבינו. כי צריך שם ניעור, זה כמו קאט. זה כמו... עכשיו תראו, תחשבו שאיזה רב היה מדבר ככה על הומואים, שצריך לצאת נגדם למלחמה, מה היו עושים לו? לא, לא אומרים. כן, או על הערבים, שצריך לצאת נגדם למלחמה. אומרים את יחסי לכנסת. אז, ועכשיו, אבל זה לא מעניין אף אחד. לא מעניין, גם לא יעשו מזה בלגן, לא יעשו מזה זה, בסדר. מה שמדהים בכל הסיפור הזה, שמי שאומר את הדברים, זה אותו אדם שמטיף שנים לסובלנות כלפי האחר, כן? זאת אומרת, בואו נשדר עכשיו, וזה גם העניין השני, בסדר? אני לא חושב שכל איזה איש תרבות במרכאות, כן? צריך לקבל עכשיו אייטם ויחס על מה שהוא אמר. רק מה? משדרים את זה בפריים טיים בטלוויזיה, כשיש לזה חשיפה מטורפת, אני לא יודע מה אחוזי הרייטינג... מי שידר את זה? של הזה. לא יודע מה אחוזי הרייטינג של התוכנית הזו, ולכן צריך להגיב ולמחות נגד הדברים האלה. לא, הוא אמר לו, צריך להגיד לטובת שי שהוא אמר לו. אבל בסוף, מי זה גל אוחובסקי?
כאילו, מה הוא קובע פה במדינה? נכדו של יאיר שטרן שאתמול... שהיום יש לו יום צייד, זה קפה ושמד היום. אני חושב אמירה מאוד ממש אומללה, לא לעניין, מכוערת, ממש... למה קצת, באמת, באמת, עכשיו אני הולך לשמה הכי נאיבי בעולם, צריך קצת יותר פוליטיקה של אהבה במדינה הזאת. אגב, גם המפלגה של מפלגת מרץ הגדולה... שלו, הוא חלק מהמפלגה. אהבה ופוליטיקת אהבה שלה. שהוביל בסוף לדברים האלה של גל אוחובסקי. שמה דוד ניצר בטעות. מה זה בטעות? טעות, טעות שלהם. לא טעות, בטעות לא עשו את זה. היו צריכים לשים את השם שלו, מותר לבקר מנהיגים כמו שהוא עשה. אני גם שוכר מודעת בחירות שלהם, שרואים חרדי הולך להצביע בקלפי. להסית נגד, אני לא יודע, אני לא ראיתי מעולם, ואני לא יודע. אשלח לך את זה. אוי, גפני צרח עכשיו בכנסת שכולנו הכנסנו אותו לגור? לא, אבל אל תשכחו, שיש פה מפלגה, מה שמרץ עשו זה מכוער עם הקריקטורות, עם הדמויות של חרדים. דמויות של חרדים. אבל יש פה מפלגה של ליברמן, שעושה פשוט חרדים עם שטרות של כסף, כן? לא, גם לפיד עשה עם הזה שלו, שהחרדים לוקחים 9 טריליון דולר, או משהו לא כתב שם. אני לא מבין, אני היחידי פה... שבא לו לראות מלחמה הומו עם חרדים, זה נראה לי איזה סטיקל כזה, אתה יודע, יכול קצת, אתה יודע, משעמם. מעניין מי יהיה הראשון שיחצה את הקווים אגב, ויעבור להיות חלק מהצד השני. מה שמדאיג אבל בכל הסיפור הזה, שבסוף אחד כמו ליברמן מקבל 7 או 8 מנדטים, ואתה אומר, למען השם, יש פה במדינה 7 או 8 מנדטים ששונאים שנאת תומית ככה חרדים? לצערי יש יותר, זה ריש יותר. פוסט הראש ולדפוק אותו בקיר, זה להתחפל, זה בסדר. השמאל מקבל אותו. זה מדאיג, זה עצור. כשהוא דיבר ככה על ערבים, הם אמרו אותם מוקצה. כשהוא מדבר ככה על חרדים, הם שותקים. הם שותקים. זה גם לא נכון. העלאה שלו במנדטים. מה זה לא נכון? מרץ לא תשב איתו באותה ממשלה? בושה וחרפה. בושה, אתה לא מגנה את זה. את מה אני לא מגנה? את ליברמן, על מה שהוא עושה. אני מגנה אותו כל הזמן, אצלך מגנה, מגנה, מגנה. יפה, בוא נתקדם. ליברמן הוא איש של שנאה. בוא נתקדם. אתה הורד... טוב. כן. תכף בחירות, ואני חושבת שיש לחוקק בהקדם חוק דחוף מאוד, תקנות לשעת חירום, חוק צמצום בזבוז כספי מימון מפלגות. כי זאת המערכת הרביעית, אנחנו כבר יודעים שיש פה יותר מדי מפלגות, יותר מדי פרסומות. אין סיבה שיהיו פה כל כך, כל כך, כל כך הרבה. יש למשל 3 מפלגות שמדברות על עצמאים וכסף, נכון? יש את הכלכלית, יש את העצמאים, יש שלוחה של השולמנים. זה מיותר. 3 מפלגות הן לכאורה של הציונות הדתית, 3 מפלגות הן השמאל הקיצוני, 3 מפלגות הן המרכז הקיצוני. חבר'ה, זה מבוזבז לחלוטין. לא צריך גם את הפרסומות האלה. שלחו לנו במייל את המצעים של המפלגות. נקרא, נחשוב, נחליט מה להצביע. בהצלחה. טוב, דיברנו מקודם על הפער באחוזים בין שיעור המתחסנים בחברה הכללית לבין שיעור המתחסנים בחברה החרדית והחברה הערבית, אז כל מה שצריך כדי באמת לנצל את הפלטפורמה הזו לטובה, זה לכל מי שצופה בנו ועדיין לא הלך להתחסן, לכו להתחסן, זה לטובת השגרה והחזרה לחיים ולמציאות הנורמלית של כולנו. תלכו, מחר, אל תחכו. טוב, קצת גנב לי, אבל אני אמשיך את הקו הזה, אני אמשיך אותו בכל מקום. צאו מהבית, קחו אנשים שאתם מכירים ל-50, לכו לעמדת החיסון הקרובה, תכניסו את המחט הזה כבר לזרוע שלכם, שום דבר לא יקרה לכם, לא יצמח זנב, לא שמים לכם שום צ'יפ, אתם לא תמותו, אולי קצת תרגישו לא טוב, אבל נוכל בפסח לשבת עם המשפחות שלנו ולצאת עם זה ראשונים, וגם יש מצב שביבי יבחר בסגר הדבר הזה, אז כאילו, לכו, לכו להתחסן. בבחירות האלה, חברת הכנסת הדתייה המוסלמית הראשונה ירדה מאוד למטה ברשימה של מנסור עבאס ברעם, וכנראה היא לא תשרת שוב, תכהן שוב בכנסת. אבל אף אישה חרדית לא כיהנה מטעם המפלגות החרדיות מעולם. הגיע הזמן שבמדינת ישראל מפלגה שאין בה נשים בכלל, לא תקבל מימון מפלגות. זה הכל. טוב, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, תודה למורי הקור, ליאקי אדמקר, לאורי זקי, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר, בשעה 9, כמו בכל ערב, אחרינו האולפן הפתוח עם בועז גולן.